טוב, אז היו. כמו שאתם יודעים, היה עדכון חדש בדיוק הבוקר, והיום אנחנו נלך לראות איזה דברים חדשים יש לנו. מה שאנחנו הולכים לזה, וואו, אני פשוט לא רואה פה שום הבדל, כי הרבה זמן לא הייתי בזה, כי רציתי שיהיה דברים חדשים. אז בואו נראה את הדבר הבא. וואו, זה אחד המושלמים. זה אחד המושלמים. מי לא אוהב את זה? יאללה, בואו נבדוק. שנייה רגע. שטיח. לא כבר עשינו את זה. זה מראה כרגיל. עכשיו ספות. וואו, תסתכלו איזה שלמות. אי אפשר להתעלם מזה. תסתכלו איזה שלמות. עם הלב. אבל וואו, יצא גם כזה דבר גאון. אפילו יש פה בגדים לרצפה. פשוט גאון. מי שעשה את זה, פשוט לא יודעת, כל פעם עושים לי מחדש חיוך. איזה מושלם. איזה מושלם. מאמי, בוא נבדוק ספות. כמה נורות. וואו, ורק זה הכי יפה. וואו, השלמות הזה, איזה נרות. אפילו בארגזים הם ישקול אותה. בכזה דבר יותר מדי צריכים להשקיע. אוקיי, מה זה? טלוויזיה, אבל מה זה? דבר יותר מדי מוקדם. מה זה? אוקיי, לא נראה לך שקצת הקדמתם. יאללה, אבל הדבר הבא. נראה לי שסיימנו פה. כשותים. לא עשו. אוקיי, עכשיו נעבור למטבח. אוקיי, נקרא להם לא עשו משהו. זה כאילו היה? כן, זה היה. לא יודעת כאילו אם זה היה הרבה זמן לא הייתי. אוקיי, לא כזה השקיעו כאן. מה זה? וויפ. מה זה? רגע. וופ. יש כאן חטא, אבל אם נשים פה משהו, למשל, אוכל לכלבים. אוכל לכלבים, לא זה כלום. חשבתי שזה עטוף את זה, אבל לא, זה לא זה, כמו שחשבתי. אוקיי, כיסאות, סבבה, יש לנו את זה. הם עשו רק את זה חדש, וזהו. אוכל, לא נראה לי שהם עשו. כן, הם לא עשו, אבל סבבה. מקלחות הם גם לא עשו. נראה לי שזה הם עשו לדעתי, כן או לא. זה לא, הם לא עשו, לא עשו כמה כזה. כאילו כמעט הכל הם לא עשו. וואו, מראה אחד המראות היפות בחיי. וואו, כזה, וואי, זה מושלם. בואו נעבור להסליט. כאילו, אני כבר מדלקת. כזה שאתם עשו יפה, סבבה, גם זה לא. עשו חדש כזה. אוקיי, עכשיו מיטה. אימא'לה, איזה משטה משלמת, כאילו, אני לא מבינה את השלמות האלה. איזה בן אדם יותר מדי יכול להשקיע בשלמות. את זה לא הייתי דלוקה על זה, אבל סבבה, זה כאילו. וואו, זה הכי מושלם ever. וואו. יש פה מלא דברים יפים. בוא נראה כאילו זה הכי. מדפים. וואו. איזה שלמות. אני עכשיו הולכת לעשות את השיפורים, דברים כאלה. ואז אני אצלם לכם סדרה. בינתיים ביוש.